טרומבוציטופניה אימונית היא מחלה אוטואימונית שבה נגרם חסר בתסיות דם בגלל ייצור של נוגדנים שנצמדים לתסיות וגורמים להרס שלהן ולהפחתה בייצורן במח העצם. מהי טרומבוציטופניה אימונית? מהם המאפיינים שלה ודרכי הטיפול? על כך בסרטון הבא. טרומבוציטופניה אימונית, אימיון טרומבוציטופניה או טרומבוציטופניה מסיבה חיסונית מוכרת בראשי תיבות באנגלית ITP. זה מחלה לא שכיחה, אבל היא בהחלט יכולה לבוא בכל גיל, החל מילדים צעירים ועד מבוגרים. היא קצת יותר שכיחה אצל אנשים בגיל הביניים, משהו כמו 20 עד 40, ובמיוחד באנשים כמו הרבה מאוד מחלות שבעצם המקור שלו הוא מקור חיסוני. למה נוצר בעצם הטרומבוציטופניה, ירידה במספר הטרומבוציטים? יש איזשהו מנגנון חיסוני של הגוף, שבמקום שהוא מייצר נוגדנים כנגד גורמים זרים, הוא מפנה את הנוגדנים כנגד גופים עצמאיים. זה קורה בהרבה מאוד מערכות, ושזה קורה כנגד תסיות, נוצר בעצם ירידה במספר התסיות, ולזה אנחנו קוראים ITP. איך זה מתבטא? זה מתבטא בדימומים. התסיות, התפקיד שלהם בעצם זה למנוע דימומים, וכאשר יש לנו ירידה במספר התסיות, מה שקורה זה דימומים. לרוב הדימומים האלה מופיעים על פני עור הגוף, בדרך כלל ברגליים, אבל יכול להיות בהחלט גם בידיים, גם בגב, גם בבטן, גם בפנים. אנחנו יכולים לראות גם דימומים לא רק בעור, אלא גם בריריות, ובהחלט אפשר לראות דימומים ברירית של הפה, כלומר דם מהפה, או דם מהאף, או בעצם יכול להיות דימום בכל מקום שהוא. כאשר אנחנו מדברים על דימומים מאיברים פנימיים, זה בהחלט מצב שיכול להיות מאוד מסוכן. ההבחנה היא הבחנה לא פשוטה, מכיוון שבעצם אין לנו בדיקת מעבדה אחת שאומרת זה ITP או זה לא ITP, אלא בעצם אנחנו בוחנים מגוון מצבים שבהם יש ירידה במספר הטרומבוציטים, טרומבוציטופניה, וכאשר אנחנו לא מוצאים סיבה 1, 2 ו-3 ו-4, אנחנו אומרים זה בעצם ITP. אבל חשוב יותר הטיפול, ואת הטיפול מתחילים אפילו אם לא מגיעים להבחנה סופית. כי כאשר יש דימומים, אנחנו כמובן רוצים למנוע דימומים מסכני חיים, ולכן נותנים טיפול, בדרך כלל טיפול מיידי. הטיפול העיקרי הוא טיפול בסטרואידים. הבעיה הגדולה שאחרי התגובה לסטרואידים, המחלה יכולה לחזור כשמפסיקים את התרופה. אבל אל חשש, יש לנו מגוון רחב של תרופות נוספות. החל מתרופות ביולוגיות מקבוצת ה-IVIG, או תרופות של נוגדנים שאנחנו מייצרים במעבדה שנקראות אנטי-CD20, ועבור דרך תרופות נוספות, כולל תרופות שנוצרו בשנים האחרונות, מאוד חכמות, שבהם בעצם אנחנו מחקים הורמונים טבעיים של הגוף, שמשפיעים על מוח העצם בשביל לייצר טרומבוציטים. אסור לשכוח טיפול מאוד מוצלח ומאוד ותיק, שזה כריתת חול. בטחול נוצרים הן נוגדנים והן הטרומבוציטים מסולקים דרך הטחול. ולכן כריתת חול יכולה לתת פתרון טוב להרבה מאוד פציינטים להרבה מאוד שנים. חשוב לזכור, לא כל ירידה בטרומבוציטים זה סכנה לחיים. בהחלט יש הרבה מאוד אנשים שחיים במספר טרומבוציטים נמוכים ללא שום חשש לדמיה. רק כאשר ירידה מאוד משמעותית, או כאשר מופיעים דימומים על פני הגוף או בריריות, זה בהחלט משהו שדורש טיפול ללא דיחוי.